11 ורבע כאן בקולפליי, וזה הזמן שלי לומר שלום, שבוע טוב לזמר שאני כל כך מעריך ואוהב, כי אח לי ממש, קוראים לו עדי גביסון. שלום, שבוע טוב. שבוע טוב אשר, מה שלומך? ברוך השם. שבוע טוב למאזינים. לגמרי משמעו אותך, שלומי מעולה ברוך השם. לא יודע, אני רק מתחיל לשמוע את הקול שלך, אני מקבל דוגמית לאיזה רפ שהולך להיות פה כזה על המצב או משהו, אבל אולי נקבל ממך משהו בהמשך. קודם כל, איך עוברים עליך הימים הללו? האמת היא שאתה יודע, כמו כולנו, רגשות מעורבים, וכל פעם שאנחנו חושבים על זה, מבינים כמה יד השם היא פה בדבר הזה, וכמה התוכנית היא מסודרת ומאורגנת, ואנחנו רק צריכים לפתוח את העיניים. השטח בוער, ברוך השם, לטובה כמובן, לחיוב, אהבה ושמחה ודבקות וחיות. גם שם השטח בוער לחיוב. כן, כן, ממש. מסתובבים גם בשטחי הכינות וגם בבסיסים ובעורף, בחזית, פשוט לראות את, כמו שדיברתם, האהבה והשמחה, ועם ישראל כבר ניצח, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אוהב את זה. חד משמעית, ואני אומר, הקדוש ברוך הוא עכשיו רואה את זה, ולך תדע, אולי אנחנו רגע לפני הגאולה השלמה, ואני אשאל אותך, לפני שנדבר ככה על שטחי הכינוס ועל המון דברים שעשית וראיתי תיעודים, אתה רב קהילה, אם אני לא טועה, בחיפה או בנתניה, תזכיר לי? בבר יעקב. בבר יעקב, משהו באזור, נכון. באמצע, אתה רואה? גדלתי בחיפה, חיפה. זה נכון. איך, למה אמרתי כן. חיפה? כי הייתי באיזה מופע אקוסטי שלך, דעתי זה היה בגאולה, וסיפרת שם על הילדות שלך ועל חיפה ועל החזרה בתשובה, אז ככה נזכרתי בזה. אתה רב קהילה, יש לך תפקיד מאוד גדול בטח בימים הללו, כי אנשים שואלים את השאלה שמותר לנו לשאול, למה? למה זה קרה? כן, למה ואיך? למה ואיך? ומה יהיה? בדיוק, מה אתה עונה לאנשים ששואלים אותך? שאלה קשה, ומנסים לא כל כך להתעסק בלמה, כי אנחנו לא יודעים למה. על לנו לחטוא ולנסות לחשוב למה. אנחנו כן צריכים לקחת את האירוע הזה, לעשות כל אחד חשבון נפש עם עצמו, איפה אני יכול להשתפר ולהיות יותר טוב, איך אני יכול להאיר את העולם שיהיה יותר טוב. כולנו יודעים את הדברים הפחות טובים, הפחות רצויים שהיו בתקופה האחרונה. לא שאני אומר שזו הסיבה. אני לא יודע מה הסיבות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, נכון? לא יודעים חשבונות שמיים. אל לנו להיכנס בזה. למה? להגיד, אם כבר ככה הקדוש ברוך הוא עשה, בוודאי שיש בזה תכלית לטובתו של עם ישראל. אני יכול להגיד לך ככה ממקורות יודע דבר, שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו ממשהו הרבה יותר גדול, וכמו שלנו נסתמו העיניים לכמה שעות, הקדוש ברוך הוא סתם גם את עיניהם והמחיר שאנחנו משלמים הוא מחיר כבד, אבל הוא היה יכול להיות הרבה הרבה יותר כבד. פי כמה. ואנחנו בדרך למעלה, בדרך לניצחון, וכמו שאמרת, אני בטוח במה שאמרת, אמרת אולי, אבל אני אומר בוודאות שלרגע הזה חיכינו בדברי הנביאים ובספרים שאנחנו מתקרבים ממש בצעדי ענק לזמן הזה שכולו שבת ועונג ויום טוב, ואני מאמין שהמקרה הזה קיצר לנו את הגלות בכמה שנים טובות. כמו שבמצרים ירד מ-400 שנה ל-210, קרב להם את הקץ, אני בטוח שבסבל כזה ובקושי כזה ובכאב של כל כך הרבה משפחות. כי הוא הכאב והקושי הזה נגע לא רק במשפחות החטופים והפצועים, נכון. אלא בכל אין יהודי בעם ישראל שזה לא פגע בו. זה נגע בכולם. נכון. אתה יודע, יש לי חברים בחוץ לארץ שעד היום עוד לא התאוששו מהקטע של הכאב, עוד לא יכולים להמשיך הלאה. חודש בפנים כבר. אתה יודע, מדברים עכשיו הרבה על ההסברה, ואני נתקל בהרבה סרטונים שלך ברשת, שאתה מעביר את המסר של מה שעם ישראל עובר בימים הללו, דווקא דרך שירה כזאת קצרה בסרטון גימיקי מדהים כזה, שמגיע אגב להרבה הרבה שיתופים וצפיות. מה התגובות שאתה מקבל על זה? מטורף. זה דבר שהתחלתי אותו, אתה זוכר, כבר מזמן, והשנה החלטנו לקחת את זה בצורה טיפה יותר מקצועית, וממש אני עובד על זה מאוד קשה, זה להיכנס לאולפן. הרעיון של זה זה בעצם לקחת איזשהו נושא מפרשת השבוע, נושא אחד או שניים, ובעצם לדבר אותו בישראלית, נכון. על התקופה. שזה גם בעצם מדבר לכולם. כן, ברור, אנחנו כולנו שותפים בדבר הזה. לא, כשאני אומר מדבר לכולם, אני מתכוון, לצורך העניין, יש המון זמרים ששרים בחסידית, אם אתה מבין מה אני מתכוון. אז אם אתה תפיץ משהו כזה, לא בטוח שזה יגיע להרבה אוזניים.
מצד שני, אתה מדבר בישראליות נגיד, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל כן, כן, זה כן, מדבר, מדבר לכל אדם שיצפה בזה. אתה מבין מה אני מתכוון? אני כל כך שמח שאתה אומר את זה, כי באמת זה נותן הרבה כוח והרבה תקווה להמשיך ולעשות את זה. אני פשוט מגיע לאולפן עם איזשהו רעיון של הפרשת שבוע טקסט שאני כותב, ועם השותף של יונתן פררה, שהוא גם מפיק ומאבד, ואנחנו פשוט מתחילים לכתוב ולהלחין, ואחרי זה לוקח כמה שעות של עבודה, ובשביל להוציא דקה כזאת של... כן, בטח, זה לא... של פרשה on the beat, ככה זה נקרא, ביט על הפרשה. מדהים. מיד גם ניתן כאן קטע בשידור של זה, אבל בוא נדבר רגע על ההופעות שלך בשטחי כינוס בימים הללו. אתה הולך מבסיס לבסיס, ממשפחה מפונית למשפחה מפונית, לריכוזי מפונים, מלונות וכאלה. כמובן, אתה עושה הכל ככה באהבה גדולה למען עם ישראל. ספר לי איך התחושות של עדי גביסון אחרי שמחת תורה, ולראות ככה את עם ישראל מקרוב, מצד אחד שבור, מרוסק לרסיסים, מצד שני אוסף את עצמו עם המוזיקה. אני יכול להגיד לך שבשבועיים הראשונים זה קצת היה לי קשה, עוד לא ממש נכנסתי לזה, ראיתי אומנים אחרים שנכנסים בכל הכוח וכל יום במקום אחר, ולי זה לא כל כך יצא, רציתי, והיו כבר תכנונים, והיו כבר קבענו, וזה בוטל מכל מיני סיבות אפילו של פינויים ודברים כאלה, אבל באמת בשבוע וחצי האחרון זה התחיל, וכמעט כל יום אנחנו במקום אחר, וכמובן, אני רוצה לספר לך, זה מדהים, המוזיקה כל כך מחברת, ואתה לא תאמין, אפילו בבסיסים של חיילים שרוצים שירים על יהדות, ורוצים לשמוע את הקדוש ברוך הוא, ואני מדבר איתך על קיבוצניקים, שאומרים לי, איבדו, איבדו, אני אומר לו, מה זה איבדו? איבדו את השם בשמחה, אני אומר לו, מה, אתה מכיר את זה? בטח! אין חייל בלי ציצית, אין כזה דבר, אין מציאות כזאת היום, חייל ללא ציצית, ביקוש עצום לתפילין, פשוט זה חיבור שאני לא ראיתי אותו מעולם, ואני עובד הרבה עם חיילים גם במשך השנה, מופיע ומשוחח איתם, ולפעמים גם נזהר במה להגיד ומה לא להגיד, ועכשיו הכל פתוח, אפשר לדבר על הקדוש ברוך הוא ועל גאולה ככה בשופי, וזה פשוט מדהים. הייתה הופעה לחיילות בשבוע שעבר, זה נפל בדיוק על ההילולה של רחל אמנו, ובאמצע ההופעה הייתה זקה, וכל החיילות הצטמצמו ככה למרכז העולם, למרחב מוגן, עם קסדות על הראשים וככה בשפיפת קומה, ואמרתי כאילו, אוקיי, מה אני עושה עכשיו? מה, אני מפסיק נגן? אז סימנתי לאייל הגיטריסט, תנגן, אבל חלש, תן לי נעימה כזאת, ופשוט התחלנו במונולוג על המצב ועל העוצמה שלנו כעם, ועל רחל אמנו והוויתורים שהיא עשתה, שהיו ויתורים שלא באו מתוך חולשה, אלא מתוך הבנה ומתוך חוזק, והיא הסכימה ברצונה להיקבר על אם הדרך כדי להתפלל עלינו, והיו שם רגעים, אני אגיד לך, אשר, כמות הדמעות והבכי שהיה שם, זה היה פשוט מצמרר, ומשם איך שזה נגמר, זה עבר לשירים של שמחה ומחיאות כפיים, ובנות שסגרו חודש בבסיס, אמרו לנו פשוט החייתם אותנו. אתה מבין, זה מה שאמרתי לכל הזמרים, דווקא בימים הללו, כמה התפקיד שלכם הוא בלתי נפרד מהמערך הזה, מהימים הלא פשוטים הללו שאנחנו עוברים. נכון. מאמין בזה מאוד, ורואים את זה גם בשטח, זה נותן מוטיבציה ואנרגיה, וזה נותן להם כוח. אנחנו בעצם מביאים את הקול של האנשים בבית, גם אליהם, וגם דואגים להגיד להם כמה שאנחנו מאמינים בהם, כמה שאנחנו חושבים עליהם ומתפללים עליהם, וכשחייל יושב ולא ישן 18 שעות, אז מבחינתי, וזה גם אני מעביר אצלי בבית כנסת ובקהילה, גם אנחנו חייבים לעשות איזשהו שינוי בחיים, להוסיף עוד פרק תהילים, עוד לימוד תורה, לא יכול להיות שהוא יער ואנחנו נשען לנו על ספה, אז בסדר, אנחנו לא צריכים עכשיו, אנחנו לא בחזית, אבל עוד איזה שינוי קטן, עוד איזה תוספת קטנה, כל אחד ו... בזכותם כמובן. דיברנו ככה בתחילת הדברים על מה שאתה עושה בהפצה ביט על הפרשה, אם תרצה. אני רוצה, אני ככה רואה תגובות המאזינים, אני רוצה לשתף את המאזינים ברשותך, דקה מתוך זה, ממה שעשית בשבוע האחרון, ונמשיך בשיחה ברשותך. בסדר, עדי? יאללה. שימו אוזן. בשביל לנצח צריך לבנות טרמונולוגיה, לא להביא תרבות של סושי באמצע מזרח התיכון שמנגבים חומוס. שני ילדים שחקים בשדה, אחד זורק אבנים, השני מרגיש בטוח, האחד צדיק, כוחו בפה.
השני מרים ידיים, לא יפה. אז מה לעשות? שאל את שרה. וכל מה שתאמר לך, שמע בקולה. גרש את הנער, כי הוא סכנה. כי ביצחק יקרא לך זרה. ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלה הוא שם לעולה. כמו במקום הישן, בו היינו פעם, זה המבחן האחרון, וואלה כזה ניסיון. נתחבר ונצמח, לא יהיה עוד פחד, נצא מזה ביחד, עד לניצחון. עם ישראל חי, צ'אבס. אבס, גוצ'אב, איזה יופי. הגוצ'אבס הוא הכי חשוב בסוף. לגמרי. קודם כל, אתה ממש מוציא את זה כל שבוע, מקפיד, לא מפספס? כל שבוע, כן, ברוך השם. אז בוא, אני סוגר אותך, אני יכול לסגור אותך דיל בשידור? דבר אליי. מהיום, בלא נדר, אם זה זורם לך, ואני סוגר את זה עכשיו, לא דיברנו על זה. כולם פה עדי שלא דיברנו על זה מראש. יש לי תוכנית הרי כל יום בבוקר. יום חמישי, אתה עולה אצלי וחושפים את זה ומוצאים את זה ככה לאוויר, בשידור? דיל. לא שמעתי את התגובה שלך, בדיוק הייתה תקלת דיל. אמרתי דיל. יאללה, סגור. סגרנו, אנחנו נדבר על זה ככה פרטים, שעה והכל. יאללה. אבל ככה, אני רוצה לתת לזה את הבמה הכי חשובה, כי אני הרגשתי עכשיו, גם מצד אחד שאני חי את הפרשה, את פרשת וערה שעברה עלינו, וגם, אתה יודע, אתה מתחיל עם משהו מאוד אקטואלי, עם הסושי במזרח התיכון, זה מדהים בעיניי, ידי היקר. ברוך הנסיים, ממש סייאטה דשמיה. מי שלא נמצא שם לא יבין את זה. ממש. תגיד לי, איך ממשיכים מכאן? איך ממשיכים מכאן? כל אחד לוקח את הבית שלו ומרים אותו באנרגיה טובה, במחשבות טובות, כי באמת שהמחשבות יוצרות מציאות. ולשמוע מוזיקה טובה, ולדבר עם הילדים, זה זמן שלנו עכשיו באמת לדבר ולשוחח, וכתוב שדאגה בלב איש יסיחנה, אז מצד אחד זה יסיחנה מדעתו, יסיח אותה מדעתו עם סמך, אבל מצד שני זה גם יסיחנה עם סין, יסיחנה לאחרים, פשוט צריך לדבר, וברגע שמדברים יש תקשורת, ואז אנחנו מבינים שבאמת הפערים הם קטנים, ושבאמת האמת יצאה לאור, זה לא שלפני זה לא היינו מאוחדים, גם לפני זה היינו מאוחדים, רק זה לא היה נגלה, היו כל מיני מחסומים פסיכולוגיים, וכמו שאברהם אבינו אמר לאורחים שלו, אם אתם לא מברכים אתם תשלמו יקר, כי לף להם את המחסום הפסיכולוגי, אז לפעמים אין ברירה, וצריך לבוא איזשהו מלך כמו המן עובד נבוכדנצר, בשביל, עם גזרה קשה, בשביל... ממש. לשבור לנו את המחסומים הפסיכולוגיים, והאמת יוצאת לאור, ועם ישראל מתגלה בתפארתו. בימים הללו, בטח. וזה בטוח משמח את הקדוש ברוך הוא, שמחה גדולה. הייתה לי שיחה לא מזמן לפני כמה שעות עם קצין, ממש מוצאי שבת, קצין שנמצא בשטח, והוא אומר, אנחנו מרגישים את התפילות, אנחנו מרגישים, אנחנו רואים פה תוצאות אדירות בשטח, ברוך השם. אז אין לי ספק שהקדוש ברוך הוא איתנו, ואין לי ספק שהולך להיות מזה אור גדול, כי דווקא מתוך החושך גדול האור הבא מן החושך, דווקא מתוך החושך כשהאור בא הוא מאיר בצורה מאוד מאוד גדולה, ואני רואה גאולה לנגד עיניי. אמן, אמן, אמן. יאללה, גאולה, תן לי שיר שככה, שלך, שייתן לנו גאולה. אז תישאר קרוב, אני לא יכול לחשוב. מרגיש לי טוב? מרגיש לי טוב. מה אתה אומר על ציון בין 1-10, על זיהוי השירים שלך כל כך מהר אצלי? כן, אז קלעתי בומבה? כן, ברור. וואי, וואי, וואי. עדי גבי, אוהב אותך, אשר. עדי לגמרי. תודה רבה. שבוע טוב, בשורות טובות. ביי. שבוע מבורך, נדבר יום חמישי. ביי, ביי. סגור, סגרנו.